הרואה נהיה חלק למטה, כי הוא מתפלס. נכון, נכון. תגיד לי, חיים אומר לי, חיים, אל תיגע עוד רטוב. כן, לא צריך לנגוע. זה הרש. אנחנו כשמתלכלך צריך קצת אקונומיקה. אקונומיקה חובה. כן. אין בעיה אקונומיקה. לא, אל תדע, לפעמים... אקונומיקה חובה לנקות, לא צריך, חובה לנקות. לפעמים קרי. החומר הזה מת על אקונומיקה. ככל שתנקים אקונומיקה יהיה יותר טוב. אקונומיקה חובה, המסיך הזה, החומר הזה, אני לא מכיר אותו כל כך, זה אני מפחד יותר. כן, אולי בעדינות. אבל האקונומיקה חובה. בדיוק, בדיוק. אבל אנחנו פעם בשבוע שמים... אבל אקונומיקה כמה שאת רוצה. חובה. מעולה. גם אסטוניס את יכולה. יש בשפע אחת, צבע.